צהריים טובים לכם ושבת מבורכת שתהיה לכם. ברוכים הבאים לעוד תוכנית של שאלת הרב הראשי עם הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל, נמצא איתנו כאן באולפן. שלום הרב. וברכה. מה שלומך? ברוך השם, תודה. נהדר. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות במהלך התוכנית למספר הטלפון 050-73-23-111. שאלות בנושא הלכה, מנהגים, פרנסה, בריאות, זוגיות, דרך רוחנית של אדם, כל נושא, כל שאלה. הרב כאן לענות לנו על כל שאלה בנושא יהדות. הרב, שאלות רבות היו השבוע, בהמון נושאים. אנחנו נגשים למלאכה? קדימה. אז אנחנו נתחיל מיד עם שאלה ראשונה של שמעון השואל מקריית מוצקין. האם מותר לחמם כרית קוסמת על הפלטה בשבת כדי להקל על כאבי גב? כן, כרית קוסמת, כלומר כרית שיש בה בעצם אפשרות של חימום. בדרך כלל מחממים אותה במיקרוגל או דברים כאלו. כל עוד היא זה רק קוסמת, זה לא, אין בה דברים לחים, אין שום בעיה. בשבת יש הרי איסור של בישול, של אפייה. זאת אומרת, להניח על הפלטה דבר לח שעלול להתחמם ועוד עשוי להגיע גם לחום של יד סולדת בו, להרתחה מסוימת, זה דבר שאסור. הרי אסור לבשל בשבת. אבל הכרית קוסמת היא בדרך כלל יש בה רק יבש, רק גרגירים יבשים, אין בהם שום בישול ואין שום בעיה להניח על הפלטה ותרגיש טוב. אני רק יכול לאחל לך שתכוון היטב ותצליח לומר זאת בשמחה את ברכת זוקף כפופים בברכות השחר, וכאבי הגב ילכו. אמן, הרבה בריאות. אנחנו ממשיכים עם אביטל זלצר מירושלים. עברנו תאונת דרכים שבה הרכב נהרס לגמרי, וברוך השם יצאנו כולנו חיים מושלמים. האם לעשות סעודת הודיה? טוב, סעודת הודיה היא קודם כל המקור בעצם לשני מועדים שאנחנו מציינים במשך השנה. המקור בהלכה לחנוכה ולפורים מתחיל בעצם מסעודת הודיה. והמהרש"ל שם במקום בהלכות חנוכה ובהלכות פורים אומרים הפוסקים שכל אדם שנעשה לו נס ראוי שאכן יזכור ויעשה איזושהי סעודה, וכל סעודה שיש בה שירות ותשבחות להשם מוגדרת סעודת מצווה. קודם כל נתחיל מהדבר הזה, כל סעודה כזאת היא כבר סעודת מצווה, אז סעודה שכזאת שאתם תודו לבורא עולם, היא תהיה סעודת מצווה. מצאנו כבר מקור אבל מוקדם עוד יותר. אברהם אבינו ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק, מוזכר במפרשים שזו הייתה סעודת הודיה, על הנס שנעשה, העניק הבנים שרה. כך שיש כאן משמעויות גדולות, ברגע שאדם זכה, נעשה לו נס, והוא עושה סעודה, הוא משורר, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, ומודה בקהל רב, כפי שאנחנו יודעים, קורבן תודה, היה נאכל בקהל, הודה השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, בקהל רב, במעמד הציבור, כך שיש לזה מעלות גדולות לסעודת הודיה, להודות לבורא עולם, כל מי שמרגיש שנעשה לו נס, הוא בוודאי נס מהותי, צריך ואכן ראוי לעשות סעודת הודיה ולהודות. אני אדגיש אבל גם דבר נוסף. בדרך כלל אנחנו מכירים גם את שאלת ברכת הגומל. ברכת הגומל מברכים כאשר נעשה לאדם נס שהוא היה בסכנת חיים ויצא ממנה. תאונת דרכים עלול להיות בהחלט שהייתם בסכנת חיים וברוך השם אתם עומדים על רגליכם והנה זכיתם ויצאתם. כך שאם מדובר בנס כזה, אז בראש ובראשונה אתם צריכים לברך ברכה הגומל לחייבים טובות, שגמלכם טוב, אתם צריכים להודות על כך. ובהחלט ראוי לעשות זאת בסעודת הודיה, לשיר להודות ולגרום לעוד אנשים לברך, וביחד לברך לקדוש ברוך הוא, ולייחל שלא תצטרכו להגיע לסיבות כאלו כדי לעשות סעודות. סעודות הודיה. כן, הרב דיבר על ניסים, ואנחנו עכשיו באמת, אנחנו נדבר בסוף התוכנית על פרשת בשלח, הנס הגדול שקרה לעם ישראל. באמת,
אנחנו צריכים לפעמים להצליח לראות את הניסים גם בדברים הקטנים שבחיי היום-יום. הרי היום כבר תמיד אומרים, למה אין ניסים כאלה גדולים? רק ניסים קטנים של היום. איך אדם יכול לראות את הניסים ולהודות בעוד דרכים מאשר רק סעודת הודיה, נניח? זאת אומרת, יש דרכים להודות להשם? כל פרקות השחר בעצם מזכירות בדיוק את אותו הדבר. ואם אדם ילמד ויבין כיצד פועלת העין, אז הוא לא יברך בבוקר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם פוקח עברים. הוא ישן בלילה, היה מוטל על מיטתו. המחזיר נשמות לבקרים מתים, כל ברכות השחר הן הודעה עצומה. ואז אתה מתחיל לחשוב ומסתכל מסביבך, ואתה מגיע בתפילת 18 למודים אנחנו לך. על חיינו המסורים בידיך, על נשמותינו הפקודות לך, על ניסיך שבכל יום עמנו, על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. ואני מודה ערב ובוקר וצהריים. בהחלט, זה סיבה להודות, אם רק פוקחים עיניים, רואים שכל הזמן יש לנו על מה להגיד תודה. נכון. טל ניצן מרמת גן שואלת, אני דיברת על ברכות השחר, אז היא מתקשה לקום בבוקר למניין ושואלת איך אפשר להתחזק בזה ואיך מתפללים כשלא מצליחים. טוב, קודם כל, יכול להיות שזו טל, אבל גם יכול להיות שזה טל. גם יכול להיות, נכון. טל, כן, יכול להיות. ערכתי כבר חופה של זוג של החתן ולקרה קראו טל. כן, שם משפחתם לא היה טל, אבל יש מצב. על כל פנים, קודם כל, איך עושים כל דבר בחיים. יש רמה של חשיבות. כשהדבר מאוד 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 חשוב לי, אז אני לא מצליח להירדם בלילה, כי אני יודע שבבוקר אני צריך אותו. כשאדם יודע את מידת החשיבות, חש מידת הדחיפות, הוא מודע לזה שהוא צריך, ככל שאדם יאמר את זה לעצמו, וככל שאדם גם יחייב את עצמו. למשל, תחשוב או תחשבי על האנשים שמחכים. אם אדם יודע שתשעה אנשים יחכו לו והוא העשירי למניין, זה יחייב אותו. איך אני אראה כלפיהם? כלומר, תנסו לחשוב על תרגילים, על כל מיני רעיונות שידרבנו אתכם ויזכירו לכם היטב את המחויבות הגדולה הזאת. וכמובן, לא ללכת לישון מאוחר מדי. כי ללכת לישון לפנות בוקר ולצפות לקום עירני, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שאנחנו זקוקים לשעות שינה, וזה לא חוכמה, לא צריכים לפגוע בגוף, אלא לישון את השעות הנדרשות. הולכים לישון בזמן, קריאת שמע על המיטה, ואולי גם עצה קטנה, כשמסיימים את קריאת שמע על המיטה, תחשבו גם על שעת ההשכמה, זה עובד. כשחושבים וכשזה חשוב, קמים ואז מחליטים. והיה אחד פעם מחכמי המוסר, שהוא אמר ש... היצר מאוד מאוד אומר לו, תראה, יש לך עוד שתי דקות, וחם מתחת השמיכה, בוא, עוד שתי דקות. אז הוא אמר, נכון, אבל הוא משנה את המצב. כלומר, הוא יצא מהמיטה, נעמד בחוץ, נטל ידיים, שטף פנים, ואז אחרי שהוא כבר די מאורגן, אמר לעצמו, יש עוד שתי דקות. אז עכשיו לחזור לישון, או מחכים לי תשעה, איזה ביזיון יהיה אם יחכו ואני לא אגיע. כלומר, תשנה את המצב של ההתמודדות, זה גם יכול לאפשר. אם חלילה לא הצלחתם, אז פשוט לעמוד היטב בתפילה, מילה במילה ובקול רם. תאמרו את התפילה, מילה במילה בקול רם, זה יזכיר לכם לשים לב לכך שאתם עומדים בתפילה לפני בורא עולם, וההתרגשות הזאת, והיכולת הזאת לעמוד, ומי ייתן בתפילותיכם עם תפילות כל עם ישראל, תעננה. יהיה קל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. או שתעשו פשוט הרבה ילדים. הם קופצים עליכם ופשוט הם מאירים אתכם. זה טוב מאוד סיבות. נכון. זה טוב מכל הסיבות. נכון. איילה אלוני מפתח תקווה ממשיכה ושולחת לנו מתי קובעים עוד מזוזות. כמה שאלות על מזוזות, עם ישראל ממש מתעניין בנושא הזה לעומק. מתי קובעים מזוזות בדגרי חדשה? קובעים מזוזות בסדר גמור, זה טוב מאוד. נדע, נכון. מזוזה, סמל היהודי שמלווה אותנו לכל הדורות, קודם כל תתחדשי גם על הדירה. כשאת מדברת על הדירה החדשה, אז שיהיה לכם יישוב טוב ותעשו שמחה בבית. ומזוזה קובעים ברמת העיקרון,
כאשר אתם הבעלים של הבית, כבר הייתם צריכים לקבוע את המזוזה. אבל נכון יהיה להמתין עד הכנסת החפצים, והנכון ביותר יהיה להמתין ללילה הראשון שבו תשנו בבית, ואז תקבעו את המזוזה בשמחה ובהתרגשות, תגורו בדירה. הרב, הרבה שאלות בנושא מזוזות. אולי מילה על מה יש בתוכנית, מה יש בקלף? קצת על הקלף? מה אנחנו כך... אני חושב שהרבה אנשים שמים את המזוזה, הם אפילו לא יודעים מה יש בפנים. קודם כל, במזוזה כתובות שתי פרשיות בתורה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והפרשה של והיה עם שמוע, תשמעו אל מצוותיי, שתי פרשיות שכתובה בהן מצוות המזוזה. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שתיהן כתובות, התורה ציוותה אותנו, והקדוש ברוך הוא אומר, כפי שמופיע בגמרא לגבי אקילס, הגר, שהוא היה אחיינו של קיסר רומי, הקיסר שולח גונדה, קבוצה של חיילים, להחזיר אותו אליו, ואז הוא נעצר ליד המזוזה וצוחק. שואלים אותו חיילים, למה אתה צוחק? הוא אומר, הדוד שלי נמצא במבנה שלו, עטוף, סגור, במעגלי אבטחה, שומרים אותו, והאנשים הפשוטים בחוץ. תראו את היהודים האלה, הם בפנים בבית, והמלך שלהם, הקיסר שלהם, האלוקים שלהם, בחוץ עומד ושומר עליהם. איזה מין עם מעניין זה? התחילו להתעניין, חזרו ונתגיירו ביחד איתו. זאת אומרת, יש למזוזה את המעלה הגדולה של שמירת דלתות ישראל, והסמל היהודי לדורי דורות, כאן יש מזוזה, זה בית של עם יהודי, ולוואי ונדע כולנו ללכת איתו. אמן ואמן. נועם פורטל מרעננה שואל אותנו, בימינו ישנם רבנים רבים ומגוונים. חלקם מחנכים ומלמדים במסגרות, חלקם רבני קהילות וערים וישיבות, חלקם פשוט מעבירים שיעורים או מפרסמים דברים בכתב וכו'. כיצד ידע על מי אפשר לסמוך שאינו מתחזה? מי נחשב פוסק וממי אפשר ללמוד? שאלה גדולה, כי לצערי זה נכון, התואר רב, תואר לא מוגן. אם אדם יקרא לעצמו דוקטור ואין לו את ההסמכה לכך, זה פלילי. אדם יתהדר בתואר של עורך דין, זה פלילי. כל שדבר ודבר זה אכן פלילי, למעט התואר רב. עכשיו, זה לא רק בימינו, ברוך השם, לאורך הדורות תמיד היו וישנם רבנים, כי רב זה בעצם גם מי שמלמד, וזה יכול להיות מחנך בישיבה, שהוא בעל יכולת חינוך והדרכה ולימוד, אבל צריך לדעת ולשים לב מה שואלים אותו, האם מדברים בענייני הלכה וחינוך או מעבר לזה. ואולי אני, רק בשביל לסבר את האוזן, אקביל לדבר מסוים. רפואה. גם ברפואה יש את מי שסיים כעת את ההסמכה, יש רופא שהוא כרגע מתחיל, סטאג'ר, יכול להיות שהוא מוכשר מאוד ויכול להיות שיש לו ידע גדול. יש מי שהוא גם רופא, מבין טוב, קופת חולים. יש רופא שמשתלם גם בבית החולים ונחשף למקרים מיוחדים. יש מנהל מחלקה, יש רופא מומחה, יש הגדרות. גם ברבנות זה כך. צריכים לדעת, וזה נכון, השאלה הייתה מאוד נכונה. עם כל הכבוד, בשאלות שהן ציבוריות, או שאלות בעלות משקל משמעותי, או לכלל הציבור, או השלכה לדורות, אל תסתפקו בכך שרב אמר לכם. זה לא שוק. זה לא נכון לבוא ולעשות מין דייג של לנסות למצוא, מצאתי איזה רב אחד שהוא אומר כך. זה לא הולך כך. כי יש מושג של אחריות בהלכה, יש ניסיון בהלכה, יש לשמש תלמידי חכמים וללמוד מהם. זה לא מובן מאליו. זה דבר שצריך זהירות בו, שימת לב, וגם מי שהוסמך, אבל גם ההסמכה היא מאפשרת לצורך העניין. אדם קיבל רישיון נהיגה. זה אומר שכעת הוא כבר נהג שהיית נותן בידיו אוטובוס לנסוע בעיקולים חדים? אני לא הייתי מצטרף לנסיעה כזו. אז יש לו רישיון, הוא הוסמך. זה אומר שהוא כבר מודע להשלכות רוחב? זה אומר שהוא מודע להשלכות לדורי דורות? זה אומר שהוא מכיר את המטריה, את כל הדברים שצריכים לדעת? אז
כל אחד ואחד, ללמוד תורה, לידע, להבנה, להרחבה, תמיד טוב. תמיד להוסיף עוד ידע, וכל מי שיראת השם בליבו, זה אחד שאפשר ללמוד ממנו, ומכל מלמדי השכלתי. הכרעות זה דברים שנתונים, מה שקרוי זקני הדור, לרבנות ראשית, לרבנות שהיא בעלת ניסיון, בעלת ידע, ובעלת אחריות והבנה. בדברים הללו צריך לדעת, לשים לב ולא לרוץ. לפעמים גם אתה יכול לשמוע, יש דעה כזאת, יש דעה כזאת, בית המדרש מלא. אבל הכרעה הלכתית היא בידי המוסמכים, קרי זקני הדור, זקני וחשובי הרבנים, הרבנות הראשית, אלו שרואים את התמונה ברחבות ורואים את האחריות לכל כלל ישראל. מה בעצם צריך לעבור כדי להיות רב? מי נחשב רב? איך קודם התעלים? כל מבחנים. ישנם מבחנים שזה שאלת ידע. וכשנכנסתי לרבנות הראשית, ביקשתי כלקח מהמבחנים שאני עברתי בזמנו, ביקשתי גם שאלות שיבחנו את ההבנה. עד כמה אדם מבין, לא רק יודע, אלא עד כמה הוא מבין את מה שהוא יודע, נכנס לראש של הגמרא, לראש של ההלכה. ומעבר לכך, שימוש תלמידי חכמים, כלומר, אתה לומד, אתה רואה אצל פוסקים, אתה רואה אצל רבנים, אתה שומע מהם את דברי התורה ואתה לומד מהם, והייתה לי את הזכות באמת לראות, הן אצל מורי סבי, הרב יצחק ידידיה פרנקל, שהיה מורה הוראה גדול וחשוב, רבה של תל אביב, ייבדל לחיים ארוכים, ראיתי אצל אבא, ראיתי ולפני כן גם זכיתי להיות בן בית אצל רב שלום זלמן אוירבך, מגדולי הפוסקים בדורנו. אתה חי שם, רואה את ההתמודדות שלהם, את הזהירות שלהם בהכרעות מצד אחד, ומצד שני את שימת הלב והאכפתיות. יהודי שואל שאלה, זקוק להכרעה. את שילוב היראת שמיים עם שימת לב לשואל והבנה ואחריות של מסירת התורה מדור לדור, כשאתה רואה את הדברים הללו, אתה משתדל קצת ללמוד להבין ולנסות להעביר את זה לדורות הבאים. אז עמנו נמצא כאן הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. השאלות שלכם מגיעות ישירות אליו, זה מקור בהחלט מוסמך שיכול לתת לכם את התשובה על כל השאלות שלכם בנושא יהדות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות, ואנחנו מיד ממשיכים. פרסומות וחוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו ממש רגע לפני כניסת שבת, שאלת הרב הראשי עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, אנחנו ממשיכים מיד, כי הזמן קצר והמלאכה עוד מרובה, יש לנו כמה שאלות מאוד מעניינות שהתקבלו הרגע. אורי מבית שמש שואל, איך אפשר לעשות תשובה, נושא כל כך חשוב, במיוחד בימים אלו, על לשון הרע שאמרתי. כלומר, הוא אמר לשון הרע, והוא שואל איך הוא עושה על זה תשובה. מעניין, קודם כל יפה שהוא בכלל טוב שאתה חושב תשובה. על זה, אבל אוי, זה קשה. אתה יודע למה דומה לשון הרע? היה פעם יהודי שניגש אל הרב בקהילה ואמר לו שהוא דיבר לשון הרע על מישהו והוא צריך לתקן את זה. אמר לו הרב בעיירה, תראה, יש פה בראש המגדל, יש כאן איזשהו צריח, תעלה לצריח שבראש המגדל פה בעיירה שלנו, קח קרית של נוצות, תפתח אותה ותן לרוח להעיף את הנוצות לכל עבר, ואז תרד חזרה עם הקרית הריקה, הציפית הריקה, ובוא אליי. זהו, כזה פשוט לחזור בתשובה? אין בעיה. הלך היהודי, עלה למעלה, פתח קרית, עוד לקח קרית גדולה, ופיזר את הנוצות ככה בהתלהבות רבה לכל עבר, ראה שהרוח העיפה את כולן, בדק הציפית ריקה, יורד בחזרה אל הרב עם הציפית, אומר לו הרב, סיימתי עוד משהו? אומר לו הרב, כן, לך תאסוף אותן. מה? לך תאסוף אותן. לשון הרע זה בדיוק כך. אתה אמרת משהו, אין לך שמץ מושג לאיפה זה הגיע, לאן זה הלך, אין לך מושג לאיזה מרחקים ובמה זה פגע. כשאתה אומר משהו רע על אדם, אתה לא יודע כמה נזק הסבת לו, שלא לדבר על הפגיעה גם באישיות שלך. אז לשון הרע זה רע מאוד. זה רע מאוד מאוד.
לחזור בתשובה על לשון הרע קשה מאוד. מה שנעשה זה שני דברים. קודם כל, תיקח את הספר של לחפץ חיים רבי ישראל מאיר הכהן מרדין. תיקח את הספר הזה על שני חלקיו, שמירת הלשון וחפץ חיים. גם החלק ההלכתי וגם החלק התוכני, תקרא ותלמד היטב את שניהם, זה דבר ראשון. דבר שני, תנסה לחשוב על אלו שהתבטאת עליהם בצורה שאינה יפה, תנסה לחשוב איך אתה יוצר איתם קשר ומבקש את מחילתם, ובמקביל תתחיל לדבר ולחשוב טוב על אנשים. וקיצור, לכולנו יש עבודה בעולם הזה. אנחנו ממשיכים עם לוי כוכב ממודיעין. שוב, שאלה בנושא התקופה, שאלה בנושא הקורונה, החלמנו מקורונה, רפואה שלמה. אשתי הייתה עם תסמינים קשים, אך בבית, ואני לא הרגשתי את המחלה כמעט בכלל. האם מברכים, הרב דיבר על הגומל, האם מברכים הגומל, הוא שואל. כן, ברכת הגומל מברכים כשיוצאים מסכנה, כשיוצאים מצרה. ברגע שאדם היה בסכנת חיים ויצא ממנה, מברך ברכת הגומל. אם היא הייתה עם תסמינים קשים, אבל בבית, ואצלך זה עבר בצורה כזאת, קודם כל ברוך השם. אבל לברך את ברכת הגומל, אתם לא מברכים בצורה הרגילה, אבל להציע לכם משהו אחר. ברכות השחר מסתיימות בברוך אתה השם, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל. אם תאמר את הברכה הזאת במעמד של 10 אנשים, ותכוון גם על החסד שנעשה לכם, שיצאתם מהקורונה, יצאת ידי חובת ברכת הגומל. כלומר, בכל מקרה ספק, כשיש לנו, אם אנחנו לא יודעים האם צריך לברר ברכת הגומל או לא, כי האם זו הייתה סכנת חיים ממש או גבולית, ברכת הגומל חסדים טובים, לומר ברכות השחר במניין שיענו אחריך, תכוון גם עבורך ועבור רעייתך, זו ההודעה הנכונה. כלומר, פציעה נניח, או לא יודע, ניתוח ברגל, משהו שהוא לא מסכן חיים, לא כדאי לברך הגומל? לא. קודם כל, כדאי תמיד להגיד תודה להשם. זה כן. אבל מבחינת צריך, אז אם זו הייתה הרדמה כללית, צריך. כן. הרדמה כללית חייבים, זו סכנה. הרדמה כללית זה דבר שאדם נמצא במצב סכנה. נשים אחרי לידה נוהגות לברך ברכת הגומל. הגוף עבר טראומה. אז כן, בהחלט. אבל כאשר המדובר הוא לא במצב סכנת חיים, אלא עברת טיפול שיניים, כאב, זו הייתה הרדמה מקומית גם. אבל עדיין, זו לא ברכת הגומל של בית הכנסת, זו ברכת הגומל, תגיד אתה תודה. אתה יכול לומר את זה גם בעשרה. נדע. אז ברכות השחר, הרב מזכיר הרבה את ברכות השחר, אני שם לב. כי זה ברכות של הודעה, להגיד תודה לבורא, ואנחנו לעתים אומרים אותן תוך כדי הליכה לבית הכנסת, ומפספסים, מפסידים. צריך לשים לב. ברכות אחרות, תפילות, אתה עומד ומתפלל. אתה רגע לפני הברכה, אכילה, שתייה, מברך. ברכות השחר, שמתי לב שאנשים חושבים שזו תפילת הדרך. כמו אגב, עלינו לשבח בסוף התפילה. נכון. אתה רואה עלינו לשבח לאדון הכל. לא, לא, זה לא תפילת הדרך, זו תפילה. נהדר. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם עידו תמיר מיהוד. והוא שואל, מה עושים כאשר צריך ליטול ידיים גם לברכת אשר יצר וגם לסעודה? האם נוטלים פעמיים? שאלה גדולה, סימן בשולחן ערוך מדבר על הנקודה הזאת. יש בשאלה הזאת כמה וכמה פרטים, אבל אולי אקצר ואומר לך במילה פשוטה אחת. להלכה אפשר להקל, תיטול ידיים פעם אחת, אחרי נטילת הידיים. תברך קודם כל אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, ועוד לפני ברכת המוציא, תברך ברכת אשר יצר, ואז תברך המוציא על הלחם ותמשיך הלאה. נכון, זה דיון בהלכה, אבל הלכה למעשה להקל אפשר בנטילת ידיים פעם אחת, וברכה על נטילת ידיים אשר יצר, ואחר כך המוציא. הרב, שאלה כמה שמטרידה אותי בנושא נטילת ידיים, אם אנחנו מדברים בנטילת ידיים. לפעמים בשירותים ציבוריים אין נטלת, ואני מוצא את עצמי, שואל את עצמי, יש טעם בלשים את הידיים מתחת, בלעשות נטילה מתחת לברז בלי כלי? יש לזה לכלי טעם? יש משמעות של, זה נקרא כוח גברה. כלומר, המים הגיעו על ידי כוחו של אדם. אז אם אתה סוגר ופותח את הברז, בעצם אתה כל פעם מביא את המים עליך פעם נוספת. זה לא כמו
נטלן לא כמו כלי. אבל במקום שאין לך, תפתח ותסגור בצורה הזאת, אז אתה בעצם מביא בכל פעם את מחדש את המים על ידך, אז קצת התאמלות, אבל זה אפשרי. אנחנו סוגרים את השבוע הזה, נס גדול, דיבר הרב על ניסים, קריאת ים סוף, פרשת בשלח, כמה מילים לצופים בבית? פרשת בשלח נקראת גם פרשת שירה. ונשים לב שכשבתורה כתובה השירה, היא לא כתובה שורות ישרות, אלא שתי מילים, רווח, מילה, רווח. זה נקרא לבינה על גבי הריח, צורת הכתיבה, כי זה ממש נראה כמו בניין לבנים עם הרבה רווחים. ומדוע? כי לפעמים אתה רוצה לומר תודה, ואתה מרגיש שהמילה תודה לא מספיקה. יותר ממה שאתה אומר, אתה מרגיש. המנגינה יכולה לסייע. לעתים היא תיתן את ההדגשה, את המשמעות, את התוכן. אבל זה דבר מאוד חשוב ומאוד משמעותי לדעת ולשים לב, שכמה שאמרת תודה, עוד לא התחלת בכלל. ולכן, בשירה שהיא ברוח הקודש, נבין היטב, אנחנו שרים להשם, אבל זה עדיין רק חלק קטן ממה שאנחנו חייבים להודות לו, וזה ממש חלק מזערי מאוד מאוד. צריך להוסיף להודות, וכאשר נודה לקדוש ברוך הוא, גם אנחנו ננצל את ההזדמנות לבקש עוד. כי כשאומרים תודה, זו הזדמנות גם לומר לבורא עולם, תודה על העבר ואנה, שהעתיד יהיה טוב לא פחות. אז תודה לך הרב שהיית איתנו, תודה לכם הצופים, הייתי עושה את זה בשירה, אבל אני אחזוך את זה כרגע לצופים בבית. אז שיהיה לכם שבת נהדרת, שבת שלום, ונתראה בשבוע הבא. שאלות 050-73-23-111, נתראה בשבוע הבא, שבת שלום.